ازيك يا سكرتان؟ أنا لو كنت بدأت أفكر شنية يعني انتم سمعتي او شنية رجع نبصدر زي ما تقلا شايتا كان תקשיבו רגע, זה רשם לי איזה משהו, אני מפחד שזה איזה בן או משהו. אז שנייה רגע, אני אתכם, אני לא אשחק רגע. ונראה, הנה, זה עושה לי איזה עוד פעם. אז אחר רגע, אני בודק רק מה זה אמור לי מקודם. יש שרת סבבה, אני יוצא ונכנסן. זה יאללה דקה, יאללה בוא נחזור לבית, לא קרה כלום. אתם שומעים אותי בלייב? מה, למה לא שומעת עליי? הנה, הכל טוב. מאתיים. וואו, אני יכול לקנות את זה. עוד מעט אני... מה זה? אני לא ראיתי. אבל אולי בלייב אפשר לראות. יאללה ביי חברים. אם אתם רוצים יש כזה גם עם כוונת שאנחנו נכוון שאתה באוויר, וזה יש מלא לאגים, בגלל זה אני לא כל כך אוהב את המפה הזאתי. תשמעו לי בצ'אט רגע. היי, תרשמו לי רגע בצ'אט, אני ניסיתי לטוב את הצ'אט. אם אתם חושבים, מלאכי, אם אתה רואה משהו כאן, תגיד לי. אחי, אבל עשו את זה. וואו! זה קרוב. מה? מה? איזה קרוב אני? פשוט לא בא לי. אני יודע שלא בא לי. איזה ילד זה? זוז, זוז, אני בורח ואני אלך להרוג אותם. תזכרו אותם, תזכרו אותם. הרגתי. בוא. איי איי, אני מפחד שיש לו... אני צריך לבדוק מה יש לו. אני רואה בלדה! לא, איזה קרוב זה היה. אני רואה בלדה! לא כאן, אתה רואה משהו כאן. כאן תצפה בי, תראה אותי משחק, אבל אם אתה רואה משהו בצד השני... איי, קרוב. מה עשית? יו, מה? זה אני? דקה רגע, אני לא יודע. נו, מה? נו, איך הבאסה? אני רוצה לעשות משהו יפה כזה. אני אחפש דקה רגע. אם אתם רוצים גראפלר, תרשמו לי בצ'אט רגע. אתם רואים גראפלר, תרשמו לי בצ'אט, או שאתם יודעים על איזה מקום. מה זה חיי שרת? אוקיי. איזה?
פעם אחת אומר לי חיי שערת, אני עוזר רגע למשהו אחר. היי. תביא לי אחד. תביא לי. איי, איי, איי. לא! מה אחי, תבדוק בלייב. אתה אומר וואו וואו לפני כולם. וואו וואו. אחי, אני אציא אותך. וואו וואו. אחי, שתוק רגע. היה תקלות טכניות או מלאכי. די. איי, איי, איי. חברים, חזרנו, נשים את הדבר השני, כי לא יודע, אני מפחד מלא פעמים, זה... לא יודע, אני שם רדיף, יש לי ריבה.
Il est une trille là. Une belle chance. Non, pas de ma. D'avoir rêvé. D'accord. Donc en fait. Non, non. Non. Marie, on te le dit par là. On te le dit par là. Par là. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Oh ma wa wa ma, ini gugur pula nu. Aiy, mana kamu ni? Dah. Macam tiga wa. No no malachi, ini malachi, malachi. Ah, malachi. Opa. Bati me Europa. No. Bati me Europa. No, no. No, די יאללה בואו בואו מה? די מי? מה זה? יש סנייפר כזה? אה, נראה לי נדמה זה סנייפר שלו, הסנייפר הזה. יש לך לבבות. יא, תעשה לי לבבות. אני אראה לך שנייה. מה? מה זה? לא, לא. חברים, שנייה רגע תקלה. ככה, אתה לוחץ ואתה לוחץ על לבבות. אתה יכול גם ללחוץ עם היד. לא, עם היד כאילו ככה. לא, תעשה ככה, אתה ככה ואתה עולה, עכשיו רק תלחץ. אל תזיז את זה, אל תעשה כלום. אני צריך להרוג מישהו, אבל מה זה? מקודם נראה לי זה היה איזה באג, באג חזק, מה זה? הייתי צריך להוריד אותו. מה זה מה שהוא עשה לו? די, די, מה זה? לא, לא, אסור לגעת בזה, אני צריך לשמוע את עצמי, אחי. בזה, בוא, תסתכל עליי, אז הוא רוצה להסתכל עליי? חברים, נו, אם הורגים אותנו זה לא פייר, כי יש כאן בעיות. הולך, מפעיל את הסרטון, הולך עד לסוף, זהו ככה. לא, אל תיגע! אל תיגע, רק תצפה! רק לראות! כן, רק לראות. אני עושה קילים, אני חייב קיל. פשוט מה?
חתו לי. יפה, נוחת עליו רגע, אני רק רוצה להכניס סנייפר. איזה ניצחנו, צדק. מה, ניצחנו? אני רוצה לעבור כבר. וואו, מה? אחי די. די. עוד פעם אחת אני מוציא את האוזניות ואני מוציא אותך. גם אני רואה. דקה, קשה, מה אחי, זה לא... זה לא קל. ואחד. זה היה אייר, על 100% זה היה אייר. טוב. איך סנייפר? אין הבניות? את אוכל לצחק כבר? הנה, מתי סליחה? וואו. אני כבר כבר שחק. היי, די. קשה.
וואו. אני כבר שוחר. אין לדעות לי. No es bueno vivir. Ya. Ya, joder, no me estudio. Yo solo. Solo. ¡Da!
אה, חזרתי. אז זה הבוטם בחד של הנדן אמיתי. לא, עוד שנייה, עוד שנייה. גנב כלים, גנב כלים. Look. איזה נגר, באמת, איך הוא ניצח אותי? מי? משהו, שתפת עדיין? יאללה. אני נוחת במרחם שיש בו. יאללה, בואו לכאן, בואו לכאן. מלא נוחתים כאן, אבל אני לא אכפת לי. כמה זמן אנחנו בלעי, בואו נראה. שלושים דקות, סבבה, עוד מעט אני אעצור את הלייב ואני אתחיל. חדש, אני נכנס לזה משהו. איפה הקופצה? איפה הקופצה? הנה, הנה. לכם מה אמרנו? קופסה כזאת. שקלתי. יופי. נכון. תראה לי קפץ קופסה. נוכל גם לשבת. על דיבה. עולו כאן. אוי, שבנה. כן. אני בניות.
מה אתה רוצה, רובה? אני רוצה שקט. אני רוצה להתבר. לא! מה? איזה זבל, איזה זבל, איזה זבל. מרי די. שברתי את הכל! אני כוח על זה. וואו. אני צוחק. Hello, my friend. Hello, hello, my friend. תרימו, בואו, בוח שלי, תרימו אותו כולם. עוד נוק, תרימו אבל. נייס. מה? תרימו, אני בא לדוחם. נייס. אנחנו ביחד, אנחנו חפוצה, אנחנו הולכים לקרוא אותם.
אוי אוי אוי, אני אג' בי, אני אג' בי, אני אג' בי. תביא את המגן, תביא את המגן. בוא, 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 אבל שבוא. זה מטומטם. נו דף. הנה, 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 תעצור כאן, תעצור כאן. תשים, תרים אותו, תרים אותו, תרים אותו, אני אג' בי. הלכתי למגן. טו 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 טו, אבל רוצו. יאללה, הגענו אליהם. יאללה, מוכנים, אנחנו הולכים לתקוף אותם. פיסטול, את זה. אין להם לוד, זהו, את זה גם. יאללה, בואו נשים חיים כולנו. חיים. תביאו עוד חיים. כולם, כולם, חושים חיים, כולם, כולם. היו שלי יצלפו בנו שניים. חושים חיים, כן, ידעתי, סליחה. לא יודע, אבל שעזוז. מה אתם עושים? אני מרים את ה... לא! שני פגעו בי. יאללה. ואני אקח את זה לאחרון, שאתם נגיד. יהיה מוכנים, ו... מה אני אעשה עם זה וזה מקפיץ לי ישר? איפה הם? בואו מכות, בואו. הנה אחד. תרוג אותו, תרוג אותו! על ישראל! אללה, אללה ישראל בלב, כי רק אותך אני אוהב. אנחנו החיילים החזקים, גוברים את כל החמאס. עולה, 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 ישראל גברה. או, מה, אנחנו עוד פעם? לא אכבד לי, אני כבר מכיר את כל השיטות שלה. חיילים וחלקים ולא מפחדים והשוחים גם חזקים. עולה, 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 אין שיחות חתך. בוא, בוא. הרבה לדם. בוא, בוא אליי, בוא אליי, הרגו אותו. קשה להרים אותו. אנחנו באמצע, ואם זה היה כאן, לא אכפת לנו. חיילים, חיילים, לא מחזקים. לא, לא, תרים, תרים, תרים. תודה, אח שלי. לא, עמוד, אני נתקעתי. מערי זוז. מערי לא סוזים את הפים. לא. אנחנו הולכים לשבור אותם. יאללה, בוא. מה זה? אבל למה זה נתקע? לא, אולי תיקח מטוס או אופנוע לצור בו ולראות בו. לא, לא, זה צבלי. זה לא נתקע.
מרגלה או למטושה? לא! איזה בן אלף? שתום. אני לא עושה את זה. יאז, גול! אני מקווה את הדם, אני יכול לגלגם לראות את זה. זו, בואו כולם עליי, בואו. הופה, פרגנים. בואו אליי, בואו אליי. קם. בואו כולם עליו. הופה, גם עליו, גם עליו. יפה. הופה, התקרב, זה מפחיד. זו. מוסי. על הג'יגי, דולאבי. תרים טוב. אוי. אהה! איך אני עובר לסנייפרים באמת?
התחלתי למנה סנייפר. להיות סנייפר זה הרבה יותר קל. אתם יודעים מה נהיה הציפור? עם שולח, אני זוכר. אני איתם. אחד מת. אין לכם. נוק מת. אבל תעשו מישהו נורג. היי, נו, למה הייתם בלי להרים פשוט? נוק, נוק. רק למי שיפול אני אביא את זה ישר לנו. נוק, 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 נוק. תרים אותו, תרים אותו, תפיל אותו. ונוק, נוק, נוק. אני קורא עוד מישהו. כולם נוקים. מתו. תחפשו, אולי לא ראינו אותו משהו. אני אבדוק מה רשום שם אחר כך. לכו תבדקו מה רשום שם. אני אחפש. אם הוא מתחבא, אולי הוא טוב. זה קשה למצוא אותו. או שהוא כאן, חשבתי שהוא יהיה כאן. אין כאן אף אחד אבל. אה, הנה, הנה. בוק טורווי! יש לך אחד עקיף משחק דרך סנייפר. בוק טורווי!
מה?